שלום לכולם ותודה שבאתם. אני רוצה גם להתחיל במספר תודות. קודם כל לדיקן שבכלל מסד את היוזמה הברוכה הזו. אני חושב שזה, כפי שעינת אמרה לי קודם, אני מסכים איתה לחלוטין, שירות מצוין לקהילה. ואני באמת מאמין בחיבור בין מוסדות ציבוריים לבין הקהילה. ואני שמח ליטול בזה חלק, וזה בהחלט פלטפורמה מאוד מכובדת מבחינתי. אני רוצה להודות למורה שלנו לגינקולוגיה, פרופסור גלזרמן. הוא היה מורה מאוד קשוח, אבל למדנו אצלו מצוין. שנותן לנו את הפלטפורמה הזו גם כחלק מההרצאות של רפואה מגדרית. אני במקצועי פנימיין, מנהל מחלקה פנימית בית בשיבא. פרופסור שנטל, אגב, מנהל את המכון האוטואימוני. אבל אני גם ראומטולוג. אני אספר לכם סיפור. אגב, אני אשתדל כמה שפחות להציף אתכם בנתונים וכמה ויותר לספר לכם סיפורים. כמובן, במסגרת התודות, תודה לשרון גור, איפה שרון? שרון, שבאמת יזמה ופעלה, ואני מניח שחלק גדול מהרעיון של לשים את ההרצאה בפייסבוק של עמותת אסף הוא שלה, ואני מאוד שמח על כך. אני אספר לכם סיפור. עינת, אני לא חושב שאת יודעת. וסיגל, מזכירת החוג שלנו ברפואה פנימית, שנמצאת למעלה, גם לא מכירה את זה, וזה סיפור אמיתי, אני מוכן להישבע. אז זה חוזר קצת לרקורד שלי. אני הייתי עתודאי, למדתי בבאר שבע, עשיתי מספר תפקידים צבאיים. התפקיד האחרון שלי הייתי קצין רפואה של אוגדת עזה, לפני ההינתקות, דרך ההינתקות, בלגן ברפואה מבצעית, ולאורך כל הדרך שמרתי על קשר וזיקה עם העולם של הרפואה הפנימית הראומטולוגית. וכשהחלטתי להשתחרר ולנהל את המחלקה הראשונה שהייתה בבית חולים מאיר פנימי ד', נכנסתי גם כן לסוגיות הלימוד והדרכת סטודנטים, והיה קורס מסודר, קורס, אנחנו מכנים אותו קורס היקר, המבוא לרפואה פנימית, היה רופא שריכז את הנושאים בראומטולוגיה, ושאלתי אותו, למה לא מלמדים על פיברומיאלגיה, זו פנייה כל כך רווחת? הוא אמר לי, תשמע, זה לא כל כך חשוב. לא אהבתי את התשובה, ומסתבר איכשהו שהסטודנטים קלטו את זה. עכשיו, יסמין, גם את לא תאמיני למה שאני הולך לספר. פנו אליי שני נציגים של הסטודנטים ואמרו, תשמעו, אנחנו שמענו שלא תהיה הרצאה על פיברומיאלגיה, אנחנו רוצים הרצאה על פיברומיאלגיה. אנחנו נורא מבקשים, אחרי שעות הלימוד הסטנדרטיות, החל משעה 4 עד 7, נעשה סמינר על פיברומיאלגיה. אמא של אחד החבר'ה חולה בפיברומיאלגיה, נביא אותה, נביא עובדת סוציאלית שמוכנה לדבר על הנושא, ואנחנו מבקשים ממך שתבוא לדבר על התסמונת. אמרתי לו, וואלה, חזון אחרית הימים. זה באמת דבר יוצא דופן שסטודנטים שלנו ירצו לשאר אחרי 4, אבל זו עובדה שזה קרה ולא לפני עידן, וזה היה יוצא מן הכלל. זו הייתה הפעם האחרונה שפיברומיאלגיה לא הייתה כלולה בתוכנית. היום גם ככובע של ראש החוג לרפואה פנימית, אני חושב שזה מאוד חשוב שהסטודנטים שלנו ייחשפו לתסמונת הזו, כי יש הרבה מטופלים. ואני אספר לכם את הסיפור של הפיברומיאלגיה, גם איזשהו פן אישי. נצא לדרך. ובכן, מה זו פיברומיאלגיה? פיברומיאלגיה זו תסמונת שקיימת כבר כ-200 שנים, בספרות הרפואית המודרנית, בשמות שונים. יחד עם זאת, עדיין קשה לקהילה הרפואית לקבל אותה כתסמונת לגיטימית, למרות שאיגודים מקצועיים שונים נתנו כללים ודרכים לאבחון. התסמונת היא קצת אמורפית, היא לא חד משמעית, זה לא סטרפטוקוק שאתה לוקח מטוש, מבודד מתרבית בגרון ויש לך תשובת תרבית, ואתה יודע שלמטופל שלך יש פרינגיטיס, דלקת של הלוע מסטרפטוקוק. הפיברומיאלגיה היא בנויה מכל מיני, מתמהיל של תסמינים. כאב זה אחד מהביטויים הדומיננטיים. הכאב הוא מאוד דיפוזי וניגע בזה בהמשך, הוא לא ממוקם. אבל יחד עם הכאב מופיע תשישות תורדנית וקשה, לעתים שינה שאינה מרעננת. אנשים זה קלאסי, מספרים שישנים, אבל בבוקר מתעוררים כלאחר שינה לא מרענת, כאילו לא ישנו כל הלילה. הפרעות קוגניטיביות מתפתחות, אנשים מספרים לי שהם רושמים רשימות כדי לא לשכוח, ואז הם שוכחים איפה שמו את הרשימה. יש בעיה של ריכוז, יש נוקשות, מתעוררים בבוקר עם תחושה של נוקשות, וזה דבר מאוד משמעותי, כיוון שבבעיות ריאומטיות שונות,
יש את הנוקשות בוקר הקלאסית, את הקושי לזוז, חולים עם דלקות מפרקים שונות. אז יש דבר דומה לזה גם בפיברומיאלגיה, ויש גם כן דיכאון או הפרעות חרדה בשכיחות רבה יותר, וגם בזה ניגע בצורה מאוד משמעותית בהמשך. אני שומע לא אחת, נקרא לזה סטריאוטיפיזציה, הופכים את החולים לאיזה תבנית סטריאוטיפית. רק שלשום נתתי הרצאה במכללת הדסה, בקורס שדוקטור מיקי דור ממשרד הבריאות מארגן, הוא ביקש שאני אתן הרצאה, ומטבע הדברים זה התגלגל גם לתחום של הפיברומיאלגיה, ועלה אחריי רופא שאני באמת מאוד מאוד מכבד, אני לא עקוב בשמו, לא קיבלתי את הרשות לצטט אותו, אבל הוא הסביר לקהל שפיברומיאלגיה זה מחלה שמאפיינת את הרובדים הנמוכים בחברה. ואמרתי, תשמע, החברה שלנו מתגמלת אנשים לא כדי שישארו בעבודה, אלא כדי שהם יהיו נכים. בניגוד אגב לחברות אחרות. ואנשים שלא עובדים מתגלגלים בעל כורחם לרובד הסוציו-אקונומי הנמוך יותר. אז אני לא בטוח שזה גורם או שזה נגרם. אוקיי, אבל בכל אופן, אני מאמין שהתסמונת הזו קיימת, כי אני רואה מדי יום מטופלים שלוקים בפיברומיאלגיה. ושיעור הנשים שלוקות בפיברומיאלגיה הוא בהחלט גבוה. הוא מגיע לדיווחים שונים בין 4-5% מאוכלוסיית הנשים הבוגרות. אבל זה גם מאוד ברור שגברים לוקים בתסמונת הזו הרבה פחות, גברים פחות מתוחכמים, מה לעשות, הדברים הם מאוד אלמנטריים אצלנו. ורק פחות מחצי מהמטופלים בכלל נבדקים על ידי ראומטולוגים. כלומר, נטל גדול עול הטיפול בחולי פיברומיאלגיה נופל על רופאי המשפחה, ולכן מאוד חשוב שהם ייחשפו וידעו שהתופעה הזו קיימת. ובניגוד לסטריאוטיפ הרווח בקהילה הרפואית והכללית כאחד, שזו מחלה של נשים צעירות היסטריוניות, לא, השכיחות של פיברומיאלגיה עולה עם הגיל. אתם רואים בצורה מאוד ברורה, הציר ה-Y, האנכי, מתאר שכיחות באוכלוסייה, ציר ה-X, את קבוצות הגילים השונים. ונכון, יש אלמנט שקשור לאיזו הלימה, לזיקה, אל מחלות פסיכיאטריות בקרב חולי פיברומיאלגיה. אנחנו יודעים שיש יותר דיכאון בכלל לאורך כל החיים. אנחנו יודעים שיש הפרעות חרדה. אבל אף אחד לא הצליח לפתור את הסוגיה הזו, מה הביצה ומה התרנגולת. האם אדם שחי בכאב, הוא תשוש, לא ישן כהלכה בלילה, האם סופו שלא לפתח תחושה של דיכאון? אז אנחנו לא יודעים את הדברים הללו, מה בא קודם ומה בא לאחר מכן. אבל יש עוד עודף של תסמינים שהם לא חד משמעים. תסמינים שאנחנו לא יכולים לאתר אותם באיזשהו בדיקת דם ספציפי. יש יותר מיגרנות. יש לי ויכוח עם נוירולוג מאוד מוביל במדינת ישראל, הוא טוען שאין כזה דבר פיברומיאלגיה, כי אי אפשר למדוד את זה, ואני שואל אותו תמיד, ומיגרנה אתה כן מסוגל למדוד? יש את המעי הרגיז, השלפוחית הרגישה, תסמונת קדם ויסטית, ואנחנו מטפלים הרבה פעמים באמצעות תכשירים נוגדי דיכאון. עכשיו, וידוי נוסף שאני צריך לעשות, אני נשוי לפסיכיאטרית. עכשיו, זה משפיע על הרבה מאוד דברים בחיים, אני חייב להגיד לכם. אבל זה גם חושף אותי לקהילת הרופאים הפסיכיאטרים, ויש כמה חבר'ה טובים מאוד שבאים אליי ואומרים, תשמע, מה אתה נותן כותרת בסך הכל לדיכאון? ואז אני אומר לאותו חבר, תשמע, לפי הקריטריונים שלך, לפי ה-DSM-5, ספר הקריטריונים, האבחון הפסיכיאטרי, 60% מהמטופלות שלי לא נכנסות לך בכל רגע נתון להבחנה פסיכיאטרית כלשהי. אז כנראה שזה משהו מעבר לזה. אבל כפי שאמרתי, בהחלט יש שיעור רב של דיכאון. אבל אנחנו, הרופאים, נוח לנו לתלות את קולר הדיכאון או הפרעות החרדה, א', באוכלוסייה של נשים, וב', כאשר התסמונת הרפואית היא לא חד משמעית. עכשיו, הגרף הזה הוא מאוד מעניין. הוא מראה מה שיעור הדיכאון בקרב חולי דלקת מפרקים שגרונטית, מחלה ראומטולוגית שהיא, אין עוררין עליה, מחלה שיש לה ביטויים מעבדתיים, בבדיקה הגופנית, בצילומי רנטגן, ואפשר לראות לפי אחד המחקרים שהשיעור שלהם
זהה אם לא קצת גבוה מאשר השיעור הדיכאון בחולי פיברומיאלגיה. אתם רואים 31 לעומת 29 אחוזים, בערך אותו דבר. מה זה בא ללמדנו? שאנשים עם מחלה כרונית סובלים ביתר סט בדיכאון. אגב, הצ'אנס לפתח דיכאון מג'ורי, כפי שאנחנו מכנים את זה, לאורך החיים באוכלוסייה הכללית שאינה חולה במחלות כרוניות, הוא סביב 20 אחוז. אוקיי, אז זה קצת משנה את התפיסות כשאנחנו רואים את הסטטיסטיקות האלה. אני יודע שהקהל כאן הוא הטרוגני, יש הרבה חברים שהם לא מעולם הרפואה, אז אני הולך להראות לכם תוצאה של מחקר של functional MRI, של MRI מתוחכם, זה לא ה-MRI שמשתמשים בו כיום בצורה רווחת בבתי חולים, יכול להיות שזה העתיד, והמחקר המאוד מעניין הזה מציג את הדבר הבא. נעבור שוב, ציר ה-Y, ציר האנכי, זה תחושה של כאב, אוקיי? הציר ה-X זה עוצמת הלחץ שאני מפעיל על נקודות שונות בגוף. ואתם רואים פה תמונות של המוח, וה-MRI הפונקציונלי יכול לזהות אילו אזורים נדלקים בקליפת המוח כתוצאה מגירוי. אז הצבע הירוק מבטא באוכלוסייה נורמלית, שאם אני לוחץ מספיק חזק, ובסופו של דבר אם אני אלחץ על נקודות שונות בגוף לכל אחד מאיתנו בצורה מספיק חזקה, בסופו של דבר האדם יאמר שהוא חש כאב. אוקיי, אז אתם רואים כל מיני נקודות בקליפת המוח נדלקות בירוק. בחולי פיברומיאלגיה, כשאנחנו לוחצים בלחץ פחות עז, אנחנו רואים שהתחושה של כאב היא שווה, וחלקים גדולים מהנקודות שנדלקו בירוק, נדלקים גם בקרב חולי הפיברומיאלגיה. מה זה בא ללמד אותנו? שכנראה התחושה או הניסיון או החוויה האישית היא דומה לתחושת כאב שאדם ללא פיברומיאלגיה חש. אוקיי, דיברנו על היסטוריה. הבטחתי שנתבל את הסיפור הזה, את ההרצאה בסיפורים. אני רוצה לספר לכם על מגילת סן מיקלה. מגילת סן מיקלה הוא ספר נפלא שכתב אותו רופא משפחה שוודי בשם אקסל מונטה. עם מי שהזדמן לו לבקר באי המקסים קפרי שנמצא ממול סורנטו באיטליה, הוא יכול לבקר במוזיאון שנושא את שמו, זה הייתה הווילה של אקסל מונטה. הוא למד בפריז אצל גדולי הרופאים של סוף המאה ה-19, אצל שרקו למשל. והוא עבר לעבוד כרופא משפחה ששירת גם את האצילים וגם את פשוטי העם באי קפרי. והוא מספר את עלילותיו. הספר תורגם גם לעברית, אפשר לרכוש את הספר הזה במוזיאון של אקסל מונטה ב-40 שפות פחות או יותר. ומה שאקסל מונטה מתאר בין השאר את החולים שבאים עם תלונות שונות, אלא שאז לא קראו לזה פיברומיאלגיה, קראו לזה קוליטיס. ואתם רואים פה מעבר לתמונה היפה של קפרי, איזשהו סיפור על רוזנת שבאה לרופאים שונים ומתלוננת על תלונות שונות, ואז הוא אומר, אני חושב שיש לך קוליטיס. כנראה שהוא צדק, היה לה מי רגיז. ודבר מאוד מעניין שמתפתח אחר כך, היא מספרת, אם אני עושה תרגום כזה חופשי, קוליטיס, זה בדיוק מה שאני חשבתי, אני בטוחה שאתה צודק, נכון, יש לי קוליטיס, והבעל שלה שיושב לידה כבר חצי עצבני ורוטן. אבל זה נכון באופן עקרוני. החולי פיברומיאלגיה, ואני יודע שיש כאן בקרבנו שיושבים חולי פיברומיאלגיה, מה שהם עוברים ברפואה המודרנית שלנו, זה שרשרת של טרטורים. לוקח הרבה זמן עד שהאדם מאובחן כלוקה בפיברומיאלגיה, גם בגלל שיש קושי מסוים באבחון, אתה רוצה לשלול דברים אחרים, וגם בגלל שחלק גדול מהרופאים לא מוכנים לתת את ההבחנה הזו. ולכן אדם טורטר כל כך הרבה שסוף סוף נותנים את האבחון, שמעי, אני חושב שיש לך פיברומיאלגיה, יש רגיעה מסוימת, יש הקלה. אז אולי אני לא כל כך פסיכית ומשוגעת כמו שאומרים, יש לי איזושהי בעיה שצריך להתמודד איתה. ומה שמאוד מעניין הוא שבגלל המורכבות, החוסר סטנדרטיות של התסמונת הזו, מדי כמה שנים רואים דבייטס, רואים ויכוחים על גבי העיתונות הרפואית, האם קיים או לא קיים פיברומיאלגיה. עכשיו, בלי להיכנס לסוגיה פוליטית, כנער, אני הייתי פעם
חבר במשלחת של משרד החוץ להסברה בארצות הברית לבתי ספר של גויים. זה רץ הרבה מאוד שנים, אני מקווה שזה עדיין רץ, זה פרויקט יפה. וציידו אותנו במסמכים של משרד החוץ של מדינת ישראל, אני זוכר את זה היטב, זה היה סוף שנות ה-70, זה היה 1980 ליתר דיוק. והכינו אותנו מקרים, שאלות ותגובות, ואם ישאלו אתכם על הסוגיה הפלסטינית, מה תגידו? זו התשובה הרשמית של מדינת ישראל הייתה שאין בעיה פלסטינית, כי אין עם פלסטיני. אז אם אין עם פלסטיני, אין בעיה פלסטינית, לא צריך לדון בזה. אז השיטה של לתקוע את הראש בתוך האדמה, בתוך החול, זה די מאפיין חלק גדול לדאבוני עדיין מהקהילה הרפואית, וכתב מי שערך אז את עיתון, ה-Journal of Rheumatology, עיתון בהחלט מכובד, היה שם פאנל, האם זה קיים או אם זה לא קיים, והוא כתב במאמר מערכת מאוד אמיץ, אני חושב, אני שוב אתרגם, הוא כותב, בשנים האחרונות נוכחתי בהרבה מאוד רופאים אשר מפתחים או מבטאים תסכול שלא מכוון רק לגבי המושג של פיברומיאלגיה, אלא גם כלפי החולים שלוקים בפיברומיאלגיה. הוא עוד משתמש במונח של הוסטליטי, של עוינות. ואני חושב שהוא צודק, אני נוכח בזה לדאבוני די הרבה. אוקיי? יש דברים שאני חושב שאנחנו לוקים בהם כרופאים בכך שאנחנו מחנכים, אפילו בלי משים את הדור הצעיר של רופאים בצורה שלילית. ואני אתן דוגמה, אני נכחתי פעם באיזשהו כנס רפואי, שזה היה סוף שבוע, כינוס רפואי של חברה מסוימת, והכנס הוא בעיקרו מדעי, יום חמישי יש הרצאות של מחקר, יום שישי יש הרצאות של מחקר, והאיגוד המקצועי הרלוונטי רצה לבדר את הקהל בלילה בין חמישי לשישי, בערב בין חמישי לשישי. הביאו כמה ליצנים שרצו, בואו נעשה סימולציה של חולה ורופא ונעשה קצת צחוקים, וכמובן התלבשו על הנושא של פיברומיאלגיה. עכשיו אני לא יפה נפש, אני ממש לא קצת כאן, מי שמכיר אותי, אבל זה הפריע לי. למה זה הפריע לי? לא בגלל המבוגרים שיושבים פה, אלא שישבו באותה סיטואציה, אלא בגלל כל הצעירים שנחקו וראו, ובעצם אנחנו מחנכים את הצעירים והם קצת די בצלמנו מתקדמים הלאה. ואני חושב שזה פסול, אני חושב שזה לא נכון, גם ברמה האתית, גם ברמה המעשית. ויתר על כן, יש עבודות שונות מחול שירו, שעה שאתה נותן למישהו הבחנה של פיברומיאלגיה, ציר הוואי פה מבטא הוצאות רפואיות לנפש, זה צונח. למה? כי כבר לא צריך לשלוח את אותו מטופל ל-MRI מוח החמישי שלו. אפשר להגיד לא, זה כנראה חלק מהפיברומיאלגיה. לא צריך לעשות עוד קולונוסקופיה, לא צריך לעשות עוד ביופסיה, עשינו כבר 4 קודמות. ואני חושב שכן, אנחנו צריכים לחנך גם לרפואה שהיא לא דפנסיבית, שהיא לא רק מסתכלת על הפן החוקי, מה יקרה, שמה X או Y, אלא באמת, אדם זכה בהבחנה, צריך לטפל בו כלוקה בפיברומיאלגיה, ולא לבזבז את כספי הציבור ואת הזמן של אותו מטופל בבדיקות סרק. אוקיי, נתקדם לאבחון. יש הרבה מיתוסים לגבי האבחון. נהגנו לאבחן חולות פיברומיאלגיה על בסיס נקודות רגישות שמפוזרות בגוף. 18 במספר, ואתם יכולים לראות את הפיזור או בשקף יותר ברור. פיזור של נקודות שונות, שהדבר היחידי ששונה בנקודות האלה שהן קצת יותר רגישות, קצת יותר דיסקרימינטיביות מנקודות אחרות בגוף. אבל, וזה חשוב לזכור, אין בהן שום דבר ייחודי. עשו בהן ביופסיות, לא היה שום דבר חריג ברקמות, אין שום דבר בצפיפות תאי העצב בנקודות הללו. אלה נקודות סתם אקראיות, נמצא סטטיסטית. אני יכול להגיד לכם מניסיוני, כל הגוף כואב בהרבה מאוד מהחולים שלוקים בפיברומיאלגיה. הסיבה שאני מניח שעשו את זה, כי רופא, כשאנחנו מחנכים סטודנטים, מחנכים אותם לדבר עם מטופלים, זה מאוד חשוב, ולבדוק. אז מה אני בעצם בודק אם התסמונת היא אמורפית, היא תלונות על כאב?
אז ההגדרה הישנה הייתה מעל 11 מתוך 18 נקודות כואבות, מעל 3 חודשים, כאשר אין סיבה אחרת לגרימת הכאבים, אנחנו נגדיר את המצב הזה כפיברומיאלגיה. אבל השיטה הזו הייתה מאוד לוקה בחסר. מדוע? כיוון שא' היא לא הייתה מאוד רגישה וספציפית. וסיבה נוספת, הרי אמרנו שהתסמונת הזו מורכבת מתשישות, מעייפות מתמשכת, מהפרעות קוגנטיביות, זה בכלל לא נכנס לקריטריונים. אגב, אנחנו יודעים מהסט של הקריטריונים החדשים של 2010, שזה בעצם נותן הזדמנות לכל הגברים שיש להם תסמונת כאב כרונית להיכנס לתוך הקטגוריה הזו. מה שהתסמונת הקודם, ההגדרות הקודמות, לא הצליחו להכליל את הגברים. כיוון שגברים הם פחות רגישים לכאב, הם פחות רגישים בכלל, אבל גם פחות רגישים לכאב. ובכן, מה האתיולוגיה, מה הגורמים שמביאים להתפתחות של פיברומיאלגיה? אז לכל החבר'ה שהם פה לא רופאים, אני אגלה לכם סוד, כשאתם רואים הרבה סיבות, סימן שאין לנו מושג. וזה די נכון, אין לנו מושג. יש הרבה עבודות גנטיות על כל מיני נשאים של חומרים כימיים שמתווכים כאב, שבחולי פיברומיאלגיה הנשאים הם בעלי אופי כזה, בעלי אופי אחר. הבעיה שכל העבודות האלה, כשניסו לחזור אליהם, הם לא היו מתקופות, התוצאות לא נשנו. אז יכול להיות שיש פה מקבצים של משפחה כזו או אחרת, שבאמת אם נוכל לעשות להם איזה ריצוף גנטי, נראה שהנשא של נורדרנלין, של סרוטונין, אולי הוא פגום. אבל אנחנו לא באמת יודעים. יש כל מיני תזות שגורמים זיהומיים שונים מביאים לפיברומיאלגיה, תמיד חדשות לבקרים או לאיזשהו נושא זיהומי מסוים כזה או אחר. בארצות הברית לפני 20-30 שנה על מחלה שמכונה Lyme disease, היה מאוד מקובל להניח שזה איזשהו זרז להתפתחות של פיברומיאלגיה, אבל יש עבודות שונות ואני אדגים לכם בהמשך של כל מיני זיהומים כרוניים יכולים לגרום, כנראה בכלל כל מיני מחלות כרוניות יכולות לעשות את זה, והאמת, בימים אלו מסיימת סטודנטית שלנו, עדי ליכטנשטיין, שמסיימת בשנה שישית, היא מסיימת עבודה מאוד גדולה שעשינו על מסד נתונים של שירותי בריאות כללית, ומפינו את כל התחלואות הצולבות, אנחנו מכנים כל מיני מחלות שונות שמצטרפות לתסמונת הפיברומיאלגיה, וכתבנו מאמר יפה שהולך להתפרסם באחד מהעיתונים המובילים בתחום. אני רוצה לתת דגש על מה שאני אישית מאמין יותר, שסטרס, שעקה בעברית יפה או לחץ, הדברים האלה קשורים לדעתי להופעה של פיברומיאלגיה ביתר סט. וכאן יש כמה שקפים שמתארים את הממצאים הגנטיים, אני אדלג עליהם. אני חושב שבקורס של רפואה מגדרית לא צריך לספר שנשים וגברים קצת שונים אלה מאלה, נכון, מרק? אפילו בקרב חולי פיברומיאלגיה, גברים, עשינו פעם מחקר, ראינו ששיעור הדיכאון הוא הרבה יותר נמוך מאשר שיעור הדיכאון בקרב נשים. כלומר, גם חולי הפיברומיאלגיה שונים, אבל הבטחתי שנדבר על הקשר בין טראומה לבין פיברומיאלגיה, כי זה נושא שהוא רווי, לא שנוי במחלוקת, הוא רווי במחלוקת ובוויכוחים. הבטחתי סיפורים, אז בואו נזכיר את הציירת המקסיקנית פרידה קאלו. ציירת מקסיקנית מעולה, יצירה הרבה פורטרטים עצמיים. חלק גדול מחייה הייתה במיטה ושכבה לא פונקציונלית, וכנראה, אני מניח, שלו הייתי פוגש אותה, יכול להיות שהייתי מאבחן אותה כלוקה בפיברומיאלגיה. ואחד מהציורים שיצירה זה את תאונת הדרכים בו הייתה מעורבת. ואיך פינו אותה וכדומה, ולימים, כאשר הייתה כל כך לא פונקציונלית וכאובה, יצירה את הציור הזה, את עמוד השדרה השבור, ואתם יכולים לשים לב, המחתים נעוצים בכל הגוף, יש דמעות, היא בהחלט לא נראית צמיחה. אני חושב שזה מבטא בצורה מאוד מאוד טובה וברורה. אמרתי שהנושא הזה שנוי במחלוקת, יש הרבה אנשים שלא מקבלים את התזה הזו ואומרים שזו המצאה של ההמצאה המודרנית. עוד וידוי קטן, אני התחלתי ללמוד רפואה בגיל יחסית צעיר, ואני חושב בגיל 17 הייתי בית ספר לרפואה,
אולי אם הייתי בוגר יותר, כשהייתי עושה את ההחלטות, הייתי הולך ללמוד היסטוריה. אבל מה לעשות, לא הייתי בוגר, אבל אני מאוד אוהב היסטוריה עד היום. אני קורא הרבה ספרי היסטוריה. ביום אחד שוטטתי באינטרנט, באתר שלנו, של האוניברסיטה, ואנחנו יכולים להיכנס בספרייה הרפואית לכתבי עת רפואיים שונים וללכת אחורה. היום הכל נמצא ב-PDF. יש עיתון מאוד מכובד שנקרא New England Journal of Medicine, שיצא לאור ב-1812, אפשר לקרוא את המאמרים מאז. ויש גם את העיתון המוביל אצלנו בתחום הרומטולוגיה, Annals of Rheumatic Diseases. ופעם אחת, שזה היה דווקא כשהיו איתי סטודנטים לרפואה, אני תמיד נותן להם בקלרקשיפ של הרפואה הפנימית, הרצאה על איך להשתמש במאגרי מידע. אז שמתי לב שאת ה-Annals of Rheumatic Diseases התחילו להוציא ב-1941. אמרתי לעצמי, מה באמצע מלחמת העולם השנייה ראומטולוגים כתבו? ועליתי על מאמר שמאוד מצא חן בעיניי, מאוד עניין אותי. וזו תצפית על מצבים ראומטיים תחת תנאי מלחמה, שכתב ראומטולוג בריטי מלונדון. ומה הוא כותב? אנחנו זוכרים הרי במלחמת העולם השנייה הגרמנים הפציצו אווירית את לונדון, מה שנקרא הבליצקריג. וכל לילה הגיעו הפצצות, ותושבי לונדון התחסו לתעלות של הטיוב, כפי שהם מכנים, של הרכבת התחתית, כדי להסתתר מאימת ההפצצות. והוא כותב, אותו סאבג', זה השם של הראומטולוג, שבתחילת הבליצקריג התנאים היו מחרידים, התנאים הסניטריים, אני מניח שהוא מתכוון, כי כולם התקבצו בבת אחת. והוא מתאר את ההשפעה של הבליצקריג על מחלות שונות, ובין השאר תפסה עיני את הפיברוזיטיס. פיברוזיטיס זה השם הקודם של פיברומיאלגיה מלפני 30 שנה, כיוון שסברו דאז שכנראה בכל זאת מסתמנת איזשהו תהליך דלקתי. אבל אנחנו יודעים היום שזה לא נכון, ושינינו את השם לפיברומיאלגיה. מיאלגיה זה כאב בשרירים, פיברו זה רקמת חיבור, אז כאבים ברקמת החיבור ובשרירים. והוא כותב ומספר שם באיזשהו פרקון שהטיפול בחולים הללו עם הפיברוזיטיס הוא מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, 1941. יתר על כן, יש דיווחים ישנים ממלחמת האזרחים בארצות הברית על כאבים נאורופתיים, יכול להיות שאני אחזור לזה בהמשך אם יש לי כמה סליידס או שאני אפילו אעלה את זה תוך כדי. הספרות הרפואית רוויה במצבים שמכונים פיברומיאלגיה תגובתית או בתר חבלתית, פוסט-טראומטית. יש דיווחים של חוקרים שונים, מקבט של חולים שמתארים חולים עם פיברומיאלגיה, אחרי מה הם פיתחו את הפיברומיאלגיה. מתארים אחרי טראומה, אחרי ניתוח. אתם יכולים לראות עוד עבודה מ-94, שפילחו, הם קראו לזה post-traumatic fibromyalgia, 60% מהחולים באותה הקבוצה פיתחו את הפיברומיאלגיה לאחר תאונת דרכים, 12% לאחר תאונה בעבודה, אחרי ניתוח. יש עבודה מעניינת מאוד של דני בוסקילה מסורוקה, שהוא בדק 160 חולים שהגיעו למרפאות חוץ שלהם בסורוקה אחרי תאונת דרכים. כאשר חלק מהם היו אחרי מה שאנחנו מכנים whiplash injury, אחרי צליפת שוט. מנגנון שבו מישהו נכנס אחרי מאחורה, ראש אף קדימה אחורה, ויש חבלה לעמוד השדרה הצווארי בדרך כלל. והוא השווה אותם לקבוצה של חולים שנחבלו בתאונת דרכים אבל שברו גפה, שברו רגל. והוא מצא דני באותה עבודה שלו, שהסיכוי אחרי פרק זמן מסוים של החולים שנפגעו בצליפת שוט לפתח פיברומיאלגיה היה הרבה יותר גבוה מאשר אלה ששברו גפה. זה פורסם בעיתון מאוד מוביל בתחום שלנו, וזה כמובן עורר את קצפן של חברות הביטוח, כי לדבר הזה בל נתמם, יש לזה משמעויות כספיות ניכרות, אז אנשים תובעים על פיברומיאלגיה. הדברים האלה מורכבים. כנגד העבודה של דני, יצאה עבודה של מוישה טישלר מאסף הרופא. הקבוצה שלו עשתה עבודה דומה, כאשר הם בדקו 150 אנשים אחרי whiplash injury, ואנשים ששימשו כקונטרולות, ו...
נשענו על הדיווח של הנפגעים אם יש כאב ובדקו אותם, והם הגיעו למסקנה הפוכה. הם מצאו שרק אדם אחד לקה בפיברומיאלגיה. אם נעשה סטטיסטיקה מהירה, הסטטיסטיקה שלהם הוא, כלומר, אם אתה אחרי whiplash injury, יש לך שכיחות נמוכה יותר מאשר הציבור הכללי שאין לו, שלא היה מעורב ב-whiplash injury. מה זה בא ללמד אותנו? א', לעבודות פתוחות יש מגבלות. זה לא עבודה סמויה, כי הבודקים מטבע הדברים ידעו מי הם נבדקים, ואם יש לך דעות ראשוניות, זה משפיע על התוצאות שלך. לכן איכות העבודות הטובות ביותר ברפואה, זה מה שאנחנו מכנים, מחקר כפול סמיות. כלומר, גם הנבדק לא יודע מה הוא לוקח, גם מי שמעריך ובודק את הנבדק לא יודע מה הוא לוקח, ואז אין הטיות מובנות. אתם רואים פה דוגמה של פי 20 שוני בשכיחות של פיברומיאלגיה בקרב קבוצה שמאמינה שיש קשר בין סטרס לבין פיברומיאלגיה, בין טראומה לבין פיברומיאלגיה, לבין קבוצה שחושבת שאין קשר. אז ברור שהדבר מעורר מחלוקת. הקבוצה של דני עשתה עוד עבודה, היא לקחה חולי פיברומיאלגיה והיא ניתחה אם יש להם מרכיבים של תסמונת בתר חבלתית. Post-Traumatic Stress Disorder. PTSD, או כמו שאנחנו בקהל הרחב מכנים את זה הלם קרב, זה קלאסי, אנשים אחרי חשיפה לטראומה צבאית, יש לו הרבה מאוד ממשקים לפיברומיאלגיה. עכשיו, מה שהם עשו במחקר שלהם, הוא לא היה מושלם, הם לקחו קבוצה מאוד הטרוגנית ולא ייצוגית של חולי פיברומיאלגיה, כי אתם יכולים לראות, אם המחלה, 90% מהחולים הם בעצם חולות, אז בקבוצה שלו זה היה בערך חצי-חצי. ומה שהם עשו, הם ערכו מחקרי שאלונים ובדקו האם החולים הללו עונים לקריטריונים של PTSD. עכשיו כבר התוודעתי שאשתי פסיכיאטרית, ומה שלמדתי מהתחום הפסיכיאטרי, שלמרות שהוא גם בקרב הרופאים נתפס כתחום מאוד אמורפי, לא חד משמעי, הפסיכיאטרים יכולים ללמד את כל הדיציפלינות האחרות איך אפשר להשתמש בשאלונים מתוקפים כדי לעשות מחקר. ואותו שאלון שהשתמשו החבר'ה פה הוא מאוד מתוקף. וזה פחות או יותר בשלב האבולוציוני שאשתי ואני החלטנו שנעשה משהו ביחד. אז עשינו 5 ילדים ביחד, הכל טוב ויפה. אבל ברמה המחקרית התחלנו פחות או יותר לשתף פעולה סביב אותם זמנים, 2005 ו-2006. ואני חייב להגיד שזה תמיד מעורר סקרנות, כי אנחנו מביאים דיציפלינות שונות ומפגישים אותן יחד. אז בעבודות שלנו שהצגנו בכנסים שונים, זה עורר הרבה מאוד סקרנות. ואת העבודה הזו, לדוגמה, הצגתי בכנס אמריקאי לריאומטולוגיה, והם העלו את זה גם כן בזמן כנס מרכזי, יש גם כן כל מיני הודעות לתקשורת. אז זה גם נכנס לאחת מההודעות לתקשורת, ומה שעשינו אז, רצינו לשבור כמה מיתוסים. אגב, עשינו את זה בעזרה של מורי לרומטולוגיה, פרופסור רובינוב מהדסה, פרופסור יוסי זוהר, מי שהיה המורה של רעייתי היקרה. ומה שעשינו, אמרנו, אולי בעצם פיברומיאלגיה מזכירה מחלת ים, הרי אם כולנו נעמוד על ספינה בלב שערה, אם שערה תהיה מספיק עזה, כולנו נקי בסופו של דבר. אולי יש אלמנט כזה. ולכן עשינו דבר שהוא שונה מהמקובל. אמרנו, לא נלך לאוכלוסייה של נשים. מטבע הדברים נשארו הגברים. אמרנו שנלך לאנשים שהיו חשופים לטראומה מאוד משמעותית, ואז פנינו לידידינו מיקי פולק, בחור נהדר, מיקי הוא פסיכיאטר שמלווה שנים כבר את סדנת גל. מי שלא מכיר את סדנת גל, מדובר בסדנה של משרד הביטחון להלומי קרב. ואנחנו פנינו עליהם מיוזמתנו. וזה כאן דבר חשוב. הם בכלל לא הסתובבו עם כותרת של פיברומיאלגיה. כל האנשים שהיו שם, היו אנשים שהובחנו כ-PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder, כל האנשים שם חוו חוויה שהחיים שלהם היו בסכנה קיומית. הם קיבלו את התואר של PTSD כי הגיע להם. הם קיבלו 100% נכות ממשרד הביטחון, ובעולם של הנכות במדינת ישראל, 100% של משרד הביטחון לא משתווה לשום נכות של שום גורם אחר. מה זה בא ללמדנו?
הם לא חיפשו פה רווח משני שאפשר להשים אותם. והלכנו לגברים כאלה, בדקתי אותם מיוזמתנו, 50% מהם ענו על הקריטריונים לפיברומיאלגיה. הלכנו לגברים שנמצאים במרפאת אשפוז יום בפסיכיאטריה בתל השומר, רק אחד מ-20 ענה לקריטריונים של פיברומיאלגיה. נידבתי את עצמי לסקר מנהלים בתל השומר. סקר מנהלים זה גוף שקיים בשיבה אצלנו, שבודק את שמנה וסלטה או כל מי שמוכן לשלם לא מעט כסף, לעשות בדיקות שנתיות, שאני חייב להגיד לסטודנטים, אם יש פה בקרבנו, שאת רובם בכלל לא צריך לעשות, אבל זה מקנה לאנשים ביטחון, וזה אנשים מובילים בדרך כלל. בדקתי 50 גברים שם, הם לא הבינו בכלל מה אני רוצה מהם. וזה בא ללמד אותנו שכן, לטראומה כנראה יש השפעה, ואנשים שלא חיפשו כל רווח משני, 50% מהם ענו לקריטריונים של פיברומיאלגיה. עוד עבודה שעוררה הרבה מחלוקת, דני בוסקילה עשה מעקב אחרי חבר'ה שנפגעו בתאונת הרכבת ברבדים לפני 12 שנה, והוא עקב אחריהם ורצה לראות כמה אחוזים מהאנשים אחרי החשיפה לטראומה פיתחו פיברומיאלגיה. פרסם את העבודה הזו, והוא זכה להרבה קיתונות של ביקורת, שהוא מעודד תביעות כנגד גורמים ביטוחיים שונים. זה מורכב. סיפור נוסף, מעניין שאני אספר לכם. יש דיווחים שקרב חולי, או בעיקר חולות פיברומיאלגיה, יש שיעור של הרבה יותר גבוה של נשים שנחשפו להטרדות מיניות. ואתם יכולים לראות פה, הצהוב זה בקרב חולי פיברומיאלגיה לעומת קונטרולות, ולדעבוננו להיות חשוף להטרדה מינית זה לא דבר נדיר גם בימינו שלנו. ובשלהי ההתמחות שלי ברומטולוגיה, אמרתי לפרופסור רובינוב, תשמע, אני הייתי מאוד רוצה לעשות מחקר בקרב אותם נערות סמוך לפגיעה. עכשיו, זה בעיה לעשות את זה, איך אתה הולך לנערה, סמוך לפגיעה וכו'. הוא אומר, תשמע, אני מכיר את סמנכ"ל משרד הרווחה, בוא נלך, נציג לו את הרעיון. הלכנו, הוצגנו את הרעיון לסמנכ"ל משרד הרווחה דאז, אני לא יכול להגיד שהם התלהבו, אבל הם אמרו, תשמעו, אם אתם עושים את זה, א', בהסכמת הנערה, ב', בהסכמת ההורים, שבדרך כלל אחד מההורים הוא הגורם המטריד, אבל בהסכמת ההורים, בליווי של עובדת סוציאלית ובליווי של פסיכיאטרית, שזה היה לי יותר קל לנדב, אני מוכן לאשר את המחקר הזה אצלנו. כמובן היינו צריכים להעביר את הבקשה למחקר ועדת הלסינקי. אז כתבתי בקשה למחקר ועדת הלסינקי לבית חולים הדסה עין כרם, שם עבדתי באותה תקופה. באותה עת, בהדסה לא זימנו את החוקרים להציג את המחקר, כי יש להם המון מחקרים, סרט רץ. אז קיבלתי הודעה שהמחקר שלי נדחה ברוב של 12 כנגד 2. אז אמרתי לפרופסור ז'אק מישל, שהיה יושב ראש הוועדה, אז תן לי להציג את הרעיון. תזמין אותי לוועדה. אז הוא ברצון הזמין אותי. ניסיתי לעשות נפשות, והמחקר נדחה ברוב של 8 כנגד 6. בטענה, מה אנחנו נחולל לאותן נערות מסכנות? כאילו, אנחנו הבעיה, ולא עצם המהות של הסיטואציה היא הבעיה. הלכתי ליושב ראש ועדת הלסינקי של תל השומר, כי אשתי עבדה בתל השומר, ניסיתי להגף מאחור, שם כמעט ירו בי על עצם הרעיון. ולא יכולנו לעשות את זה. אני חייב להגיד, במבחן הרטרוספקט, למרות שכעסתי מאוד, אז אני חושב שהם צדקו. מסיבה אחת, זה לקחתי שנים להפנים את זה. אם ועדת הלסינקי חשבה שזה לא מתאים, קל וחומר מה יקרה כשנעשה את זה בפועל. יכול להיות שהם הגנו עלינו מכל מיני דברים אחרים. אולי זה מצביע על משהו באשר לפתיחות של החברה, אבל לא עשינו את זה. עבודה אחרת מעניינת שעשינו, עבודה של קלנית הרשקוביץ דאז, היא כבר נישאה, גם בוגרת שלנו של הפקולטה, היא אפילו זכתה בפרס הצטיינות על עבודת ה-MD שלה באותה שנה, והציגה את זה פה על הבמה הזו. האם תסמונת דם ויסטית קשורה לפיברומיאלגיה, מעין טראומה הורמונלית של פעם בחודש, ואכן ראינו שכן. ועבודה אחרת מעניינת שעשינו, נבע גם מסיפור, כשהייתי בבית חולים מיר, פנתה עליי אחת מההמטולוגיות, ואמרה, תשמע, יש לי חולות שיש להן כאב דיפוזי, וזה לא מסיבה המטולוגית, המטו-אונקולוגית, כלומר, ממירות, למרות שהיא מטופלת, הן מטופלות אצלה, אם אני יכול לראות, ולכולם היה פיברומיאלגיה.
הצעתי לה, בואי נעשה איזשהו מחקר. אמרה, לא, זה לא מתאים, לא נראה לנו. זה... הייתה חומה בצורה שמה, כיבדתי את זה, פניתי לבלה ניסנבאום, שהיא אונקולוגית שעסקה בקרצינומה של השד, והצעתי לה, בואי נעשה עבודה, נשווה 40 חולות שלך, שיש להן כאב, חולות של סרטן השד, שהן מגיעות בצורה מקרית אלייך, שאין להן גורות, אין להן סיבה אונקולוגית להתפתחות של כאב, נשווה אותן ל-40 נשים ללא מחלה, וראינו כמובן שלאלה, עם כל הטראומה של קרצינומה של השד, יש הרבה יותר. מעניין שלמרות שהרבה מהמטופלים שלוקים בפיבומיאלגיה, שמגיעים לביטוח הלאומי, עם תלונות ברורות של פיבומיאלגיה שהתפתחה אחרי טראומה, הם קבלו תשובה, אין כל קשר בין טראומה לבין פיבומיאלגיה. אוקיי? זה דבר שאנחנו שומעים הרבה. ולא מתואר, לא ידוע על שום דבר. אז הלא ידוע על שום דבר נמצא בתוך ספרי הרפואה שלנו, שקושרים, אני אתרגם שום, זה בתנך של רפואה פנימית. מתואר שיש שכיחות גבוהה יותר של חשיפה לכל מיני אלימות למיניהם בקרב חולי פיבומיאלגיה. בספר הטקסטבוק של ראומטולוגיה, בקרב אחד מהגורמים לפיבומיאלגיה, Physical Trauma, Psychological Stress and Distress. כלומר, חולי פיבומיאלגיה במדינת ישראל, כשהם ניגשים לתביעות ביטוח, לביטוח הלאומי, מסבירים להם שאין כל קשר בין טראומה לבין פיבומיאלגיה. עכשיו זה נכון בחלק מהמקרים, אם אדם היה פיברומיאלגי 20 שנה, ואחרי שנים עשה איזושהי תאונה, אולי זה יחמיר את הפיברומיאלגיה, אולי לא השפיע, אבל יש נדבך מאוד מרכזי של חולים שבהחלט פיתחו את זה אחרי טראומה. ומה קורה היום במדינת ישראל? אותם חולים צריכים, לדאבוני, לנדוד בקרב עורכי דין שונים, בקרב רופאים שונים, להמציא חוות דעת שונות, והביטוח הלאומי אין לו סעיף על פיברומיאלגיה. עמותת אסף, שרון מכירה את זה הרבה יותר טוב ממני, לפני כמה שנים הגישה בגץ על העובדה הזו שלא רק שהיה, שהמצב הזה הוא לא סביר, אלא גם היה ניסיון להרע עוד יותר את המצב של חולי פיברומיאלגיה. והבגץ הכריח את הביטוח הלאומי לייצר סעיפי ליקוי ייחודיים לפיברומיאלגיה, דבר שעד היום הם לא עשו. התחלף הרופא האחראי של הביטוח הלאומי, יצר איתי קשר מאוד רצה, וכבר שנה אנחנו מתבחבשים בעניין הזה, הם רוצים אבל מפחדים, הם פשוט לא מתקדמים. אז עושה שני צעדים קדימה, אחד אחורה, ובסופו של דבר לדעתי יהיה עוד בגץ נגדם. ולמרות כל זאת, ולמרות כל הספרות הרפואית, אנחנו עדיין נתקלים במאמרים, גם זה מה-Journal of Rheumatology, Fibromyalgia and Physical Trauma, The Concepts We Invent. וכאן יש זוג חוקרים שהם אנשים מצוינים, אבל אני חושב שזה קצת ציני, הם טוענים שבעצם אין דאטה מספיק איתן כדי להצביע על הקשר, כיוון שאין מחקרים כפולי סמיות פרוספקטיביים שיצביעו על הקשר, כי אמרתי כבר ש-Double Blind Controlled Randomized Studies, כלומר מחקרים כפולי סמיות אקראיים, זה הדאטה הכי טוב, אבל אנחנו לא... נעשה טראומה לקבוצה של אנשים ונצפה כמה מהם יפתחו פיברומיאלגיה. מטבע הדברים, הנתונים האלה הם תמיד רטרוספקטיביים. אני שמח להגיד שבימים האלה, עבודה נוספת שכתבנו עם גם בוגרת מצוינת שלנו, עם ירדן יבנה, זו מסיימת שנה שישית, עסקנו בליקוד כל המידע בספרות, ואנחנו מתעדים לשלוח את זה לאחד מהעיתונים הרפואיים המובילים, כדי לטעון את הטענה, נכון, אולי איכות הנתונים בהגדרה היא פחות טובה מאשר randomized control studies, אבל זה מה שיהיה לנו. אתם יודעים, יש איזושהי עבודה צינית שאנחנו נוהגים לצטט, עשו double blind randomized control studies על האפקטיביות של מצנחים בקרב צנחנים. כלומר, לקחו קבוצה של צנחנים, העלו אותם על מטוס, חצי קפצו עם מצנח וחצי קפצו בלי מצנח. עכשיו, זה כמובן מחקר שבאמת פורסם כמחקר מדעי לכל דבר ועניין, כדי להראות לפעמים את האידיוטיזם שלנו בלהתעקש על דברים שהם לא סבירים. לא היה באמת מחקר כזה, למי שמודאג. אוקיי. טוב, אני אדלג כדי שנעמוד בזמנים. אני רוצה להגיד שהאמריקאים נתקלו בסוגיה הזו של פיברומיאלגיה, כאשר הם באו לדבר על חיסונים ועל תסמונת המפרץ, ו... אני אגע בטיפול, וזה חשוב, כי יש כאן כל מיני דברים, תהליכים גם במדינת ישראל.
ראשית, חלק גדול מהטיפול זה לתת את ההבחנה ולהיות מספיק איתן על הרגליים ולהגיד, כן, גברתי, אני סבור שיש לך פיבומיאלגיה ולא 10 הבחנות שונות שקיבלת לאורך הדרך. חשוב לזכור שהרבה מהאנשים יגיעו אלינו עם כל מיני טיפולים משלימים, רק מיעוטם הוכחו כבעלי ערך כלשהו. טאי צ'י, הוכח במחקר מאוד יפה שהוא שווה. מה שמאוד עוזר זה פעילות אירובית, מאוד מאוד חשוב, פעילות גופנית אירובית. עוד דבר שעוזר זה CBT, Cognitive Behavioral Therapy, טיפול התנהגותי קוגניטיבי, מאוד עוזר לאנשים. זה איזשהו פיתוח של ביו-פידבק, שיטה פסיכולוגית שנותנת לחולים כלים להתמודד עם המציאות של כאב ביום-יום. וכמובן יש טיפולים תרופתיים. אני בזריזות אכנס לטיפולים התרופתיים. חלק גדול מהטיפולים התרופתיים שניתנים הם נוגדי דיכאון וחרדה. אנחנו יודעים שתרופות שבולמות הספיגה של תאי עצם, של תאי עצב לנורדרנלין וסרוטונין יחדיו, מה שמכונה SNRI, כמו הדולוקסטין, הסימבלטה, או המילנה סיפרן, ה-XL, יותר יעילים מאשר נוגדי דיכאון רגילים כמו ציפרלקס. אנחנו יודעים שתרופות רגילות כמו ארקוקסיה, זה מחקר שאנחנו עשינו על ארקוקסיה בקרב חולי פיברומיאלגיה, הם לא יעילים. זה היה אגב נורא מצחיק, עשינו מחקר Double Blind Control Study, מחקר פול סמיות, ואני נוכחתי על בשרי לראות שיש לך מחקר מאוד מעניין שלא עשו לפני זה, אבל התוצאות שליליות, כמה קשה לפרסם אותו, עד שכולם אמרו שזה מאמר נהדר, אבל עדיף שיתפרסם בעיתון אחר. אוקיי, מה שחשוב להדגיש שהתרופות האלה מקבוצת האנטי-דיכאונים מסוג SNRIs עוזרים בין אם יש למטופל דיכאון, בין אם לאו, וזה חשוב. אתם רואים את הכותרת של המאמר, Double Blind Multicenter Trial Comparing Duloxetine with Placebo in the Treatment of Fibromyalgia Patients with or Without Major Depressive Disorder. מציאות שלנו בארץ ישראל, שני גרפים, מראים את ההשפעה של סימבלטה, של דולוקסוטין, האחד על נאורופתיה מסוכרת, והשנייה על פיבומיאלגיה, התבנית אותה תבנית, התוצאות אותן תוצאות, זה נמצא בסל, זה, אני חושב, זה 5 פעמים נדחה מוועדת הסל. למה זה נדחה? נגיד את מה שלא נעים לומר. זה בעיקר נשים, נשים צעירות, עם תווית של היסטריה, אין צורך להכניס את זה לסל. וזה הצגתי בפני פרופסור הלוי, שהוא איש מצוין, יונתן הלוי, שהרבה שנים הוא יושב ראש ועדת הסל. הם הזמינו אותי פעם לתת הרצאה אצלם בבית חולים על פיבומיאלגיה, אז לא מנעתי מלהגיד את האמירה הזו. עוד תרופות זה כמו הליריקה, שמשפיעים על ספיגה של חומר שמעורר דלקת בשם גאבה. הליריקה או פרגאבלין הוא אחד מהתרופות הנמכרות ביותר בעולם, עם מסלול, עם היקף מחירות עצום. אפשר לראות שיש השפעה נאה בקרב חולי פיבומיאלגיה, וגם על שיפור שינה. אבל אני רוצה לספר לכם, ממחקר האחרון שעשינו במדינת ישראל, רק 10% מהאוכלוסייה שמקבלת את התרופה הזו, את התרופות הרגילות, נמצאות על התרופות הללו כעבור שנה. עכשיו, יש לנו כמה אפשרויות להתמודד עם הסטטיסטיקה. אני חוזר ומסביר. אני אומר עוד פעם. רק 10% מקרב החולים שאנחנו הרופאים רושמים להם תרופות שאושרו במדינת ישראל לפיברומיאלגיה, נוטלים את התרופה הזו כעבור שנה. כלומר, שיעור הפסקת התרופה בשנה הראשונה לטיפול הוא 90%. עבודה מעניינת מאוד שהתקבלה בימים אלה ל-Journal of Rheumatology, אחד העיתונים המובילים בתחום אצלנו, שאנחנו כתבנו, מצביעה על כך שכנראה התרופות שלנו משפיעות על שיעור מאוד קטן מאוכלוסיית החולים. התרופות שלנו כנראה רוויות בתופעות לוואי. עכשיו, זה גם דבר מאוד מעניין, איך אנחנו מתמודדים עם זה. אחת מהצורות להתמודד, וזה לדאבוני רוב ההתמודדות, היא להגיד, החולים האלה היסטריים, שום דבר לא יעזור להם. צורה אחרת להתמודד זה להגיד, טוב, כנראה התרופות האלה הן לא מספיק טובות, וצריך למצוא תרופות טובות יותר. אני אגיד לכם למה אני מעלה את זה. אני מעלה את זה בגלל סוגיה שאיתה אני אחתום, על מה המקום של קנאביס בטיפול בפיברומיאלגיה. היום במדינת ישראל, לפני שני מנכלים של משרד הבריאות, החליט המנכ״ל, פרופסור גמזו דאז, שפיברומיאלגיה לא תהיה אינדיקציה לגיטימית לקבל קנאביס רפואי.
למה? פחד. אני חושב שהוא פחד, לא שאלתי אותו אישית. מרפאות הכאב לא סוסות לתת קנאביס רפואי. קצת בצדק, קצת לא בצדק. מופעל הרבה לחץ. וקנאביס רפואי היא סוגיה שהיא פתוחה בחברה הישראלית, כי אנחנו נמצאים בשני תהליכים מקבילים. מצד אחד, מדינת ישראל, משרד הבריאות הוא מאוד ליברלי באישור של קנאביס רפואי. מצד שני, החברה עוד לא החליטה אם היא רוצה לעשות לגליזציה ולא. אני אישית סבור שאנחנו נמצאים בתהליך שבסופו של דבר כן יהיה לגליזציה. כי כנראה הוודקה שנמכר לכל זעתות בין 18 וחצי הוא הרבה יותר מסוכן מהקנאביס. אני לא מקל ראש בקנאביס, בקרב צעירים קנאביס יכול להיות מאוד לא פשוט, הוא יכול לגרום להשראה של פסיכוזות, זה לא עניין של מה בכך. אבל בהחלט גם אלכוהול שהתקדש לאורך אלפי שנים, זה לא בהכרח בריא תמיד. ועולה הסוגיה, האם יש מקום לקנאביס רפואי בפיברומיאלגיה. היום אם אתה נכנס לגיליון האלקטרוני של משרד הבריאות, ואתה רוצה למצוא אינדיקציה, לא תמצא פיברומיאלגיה. האיגוד הישראלי לרומטולוגיה לפני כשנתיים ביקש מדוקטור קובי אבלין מאיכילוב, חבר קרוב וממני, לחבר כללים לאישור של קנאביס בפיברומיאלגיה. התקוטטנו במשך חצי שנה, אני רציתי לפשט, קובי רצה לעשות את זה קצת יותר מסובך, בסוף הגענו לאיזשהו דבר שהציבור הרומטולוגי יוכל לחיות איתו, והוא שזה קודם כל יהיה מטופל שנמצא במעקב מסודר, שניסה את כל התרופות המאושרות במדינת ישראל, גם אם הן לא בסל, כי גם קנאביס זה לא בסל, זה צריך לשים כסף עבור הדבר הזה. ומי שנכשל, יהיה זכאי לקבל את הטיפול. האמת שמשרד הבריאות, פרופ' גמזו לא היה אז המנכ״ל, מאוד מאוד שמח על ההמלצה שלנו, וכינס ישיבה, ודבר שהפתיע אותי כשהגעתי לישיבה, הוזמנו אגב רופאים בכירים מהמערך הרומטולוגי, מרופאי המרפאות כאב, משרד הבריאות כבר לקח את הטקסט שקובי ואני כתבנו והכניס את זה כבר לתקנות, אני אישית לא העברתי להם את הטקסט, והוא רצה לברך על המוגמר. ואז אני חייב להגיד, קולגות שלי נתקפו אימה. מה פתאום, אי אפשר, אנחנו לא יודעים אם זה עוזר, והרופאי כאב אמרו, אנחנו בטח לא בעד, כי אנחנו מכירים אתכם הרומטולוגים, אתם תמליצו, הנעל זקוק לקנאביס, נעל לפנות למרפאת כאב. ואז לדאבוני מה שקרה, שהאיגוד הישראלי לרומטולוגיה ולכאב, לא בצורה הכי שקופה שבעולם, אני חייב לומר, היורים של שני האיגודים הוציאו מכתב למשרד הבריאות שבשלב הזה הם נגד, כיוון שאין מספיק נתונים. עכשיו, זה האמת יצר הרבה מאוד מחלוקת. למה זה יצר מחלוקת? כיוון שמה זה אין מספיק נתונים? האם יכול להיות שרומטואיד ארטריטיס, אנקלוזינג ספונדליטיס, סיסטמיק לופוס אריתמטוזוס ועוד הרבה מחלות רומטיות אחרות שאין בכלל נתונים. בדקתי במדליין, במאגר המאמרים הממוחשב, יש אפס מאמרים, הם מופיעים כאינדיקציות מאושרות, שם יש נתונים. פיברומיאלגיה שיש יחסית עבודות, שהן לא מספיק טובות אגב, שם אין נתונים. וזה סתם כדוגמה להראות בקרב חולים מספרד, אלה שהשתמשו בקנאביס הם בשחור, קנאביס אגב לא חוקי, שאלו אנשים אם אתם לוקחים או לא לוקחים, ואלה שלא לוקחים אפשר היה לראות שאלה שטופלו בקנאביס יש הרבה פחות כאב, הרבה פחות נוקשות, הם יותר רגועים, ישנים יותר טוב, ה-well-being שלהם יותר גבוה. והעבודה מאוד מעניינת שפורסמה ב-National Pain Foundation בארצות הברית, הראתה ממצאים שמאוד דומים למה שאנחנו מצאנו בדאטאבייס של קופת חולים מכבי. בקרב אלה שקיבלו סימבלטה, תרופה מאושרת באמריקה, גם אצלנו, רק 8% טענו שזה מאוד יעיל, 60% אמרו שזה לא עוזר בכלל או שיש תופעות לוואי. פרגבלין, ליריקה, 10% אמרו שזה יעיל, 60% אמרו שזה גורם תופעות לוואי. בקרב אלה שישנו קנאביס, זה לא בעיה להשיג באמריקה קנאביס, 60% אמרו שזה מאוד יעיל, 5% אמרו שזה לא עוזר בכלל. וזה בעצם מראה לקהילה הרפואית שאנחנו צריכים להסתכל על הנתונים החסרים, אני חייב להודות, הלא מלאים, הלא אופטימליים, ולקבל החלטה. גם היום רוב האינדיקציות שבו משרד הבריאות מאשר קנאביס, שעל פי הם מאשר קנאביס, אין לנו מספיק דאטה. אני לא חושב שקנאביס זה חזות הכל, אני חושב שזה יכול לעזור לאנשים שבאמת נכשלנו על טיפול תרופתי.
אני חייב לומר שבאתי מעולם של ספקנות גדולה. אני אישית אפילו לא יודע לעשן סיגריה, אני נשבע לכם. לא עישנתי סיגריה מימיי, אבל אני לא יכול להיות עיוור למציאות. ואני חושב שלשים את כל החולי פיברומיאלגיה באיזה סטריאוטיפ, שבו הם עושים את השימוש הזה כניצול לרעה, הוא פשוט מגוחך. יש לי מטופלים, יש לי מטופלת, היא דוגמה קלאסית ששינתה לי את התודעה. אישה בת 55, אם לשבעה ילדים, הסקטור החרדי, הכל ניסיתי, שום דבר לא עזר. הגיעה בוכייה, ירודה, בלית ברירה שמתי אותה על זה. ביקשתי בקשה לפני משורת הדין, אתה יכול לבקש תמיד לפני משורת הדין. אישרו לה, האישה חוזרת אליי רגועה יותר, ישנה יותר טוב בלילה, היא פחות כאובה, עלתה 3 קילוגרם במשקל, כי זה גם קצת מגדיל תיאבון. ואני חייב להודות שיש עוד לא מעטים כמותה. אני חושב שהאידיאל יהיה שאנחנו נייצר תרופה מהקנאביס. אני אופטימי שכנראה נצליח להזיז קדימה איזשהו מחקר קליני בעניין ואולי לספק דאטה. אני חושב שאנחנו עומדים בפני שינוי. כמובן החברה הישראלית תצטרך לקבל החלטות אם עושה לגליזציה או לא עושה לגליזציה. אז ניצלתי את הזמן שלי. יש זמן, יסמין, לעוד כמה שאלות אם יש מהקהל? חברים, אם יש שאלות, מה שאני מבקש, תודה. אני אשמח לשאול שאלות, אבל, חברים, השאלות הן על דברים עקרוניים ולא על כל מקרה פרטני, על הכדורים שאני לוקח ודברים כאלה. אז כן, בבקשה. אני לא מתיימר להכיר את כל העבודות שנעשו, מה? האם, כן, האם יש מחקרים אפיגנטיים או בכלל ניתוחים גנטיים של התפתחות פיברומיאלגיה? אני יודע שיש ניסיונות, כמו שציינתי, אפיגנטיים. אני לא מתיימר להכיר את כל העבודות. כמו שאמרתי, רוב המחקרים בתחום הזה הם לא מספיק מתוקפים, הדברים לא חוזרים על עצמם. כן, חברים, בבקשה. איזה סוג של כאב יש שהחולים באים? הכאבים הם שונים מהכאב הסטנדרטי. הכאב הוא דיפוזי, הכאב הוא לא ממוקד. אם אדם שובר רגל, אז הרגל מאוד כואבת. אם אנחנו נכווים, הקביעה מאוד כואבת. אבל בפיברומיאלגיה הכאב הוא עמום יותר, הוא מפושט יותר, הוא לא מרפא, הוא הרבה פחות מוגדר, הוא כאב שאנחנו מכנים כאב נאורופתי. כן, בבקשה. אז אני אצטט את סגן מפקד האוגדה שלי, דוד, שאמר, נכון, לא נכון, דבר בביטחון. וזה מה שמאפיין את העולם שלנו היום, אין לנו מספיק נתונים. אז כשאין לנו מספיק נתונים, כל חברה שמנפיקה קנאביס ברישיון כמובן, מחזיקים חבר של מומחים, שעושים את מיטב יכולתם, על פי בדרך כלל ניסיונם האישי והניסיון המצטבר, והתשובה שאין לנו נתונים מדויקים. התחושה שהקנאבידיול הוא כנראה יותר אנלגטי, מפיק כאב, וה-THC, הטטרהידרוקנבינואיד, הוא יותר עם השפעות מרכזיות, כלומר משפר שינה, עושה רוגע, וכאשר מעשנים קנאביס גולמי, יש מהכל. עכשיו, בזנים השונים יש כאלה שהם יותר CBD, יותר THC, אז כשמגיע אליי מטופל ואומר, תשמע, זה עוזר, אבל לא מספיק, אני אגיד לכם סוד, אני ממש לא מומחה לקנאביס. לא, אבל אני אומר להם כזה דבר, תלכו בכל זאת למומחים האלה, תבקשו, אולי אם אתה שקוע, עייף, לא מצליח להתעורר, פחות THC. אם זה לא מספיק מפיק כאב, יותר CBD. ואנחנו עדיין באיזשהו ניסיון לחפש דברים. מהצד הזה, כן, יסמין, בבקשה, מארגנת שלנו. יש טענה של רופאים שהפקדת ההבחנה של פיברומיאלגיה דווקא מרחיק את הפתרון שעדיף לטפל בהן נקודתית בכאב כזה, שברגע שעשו להן את התפיק הזאת, אז זהו, הלך עליהן ויותר, אם לא
אוקיי, okay, יש על זה הרבה עבודות. האם התיוג של ביטוח לאומי או של כל גוף מבטח אחר, יש בו כדי להשפיע ולהעצים את התסמינים? אז העבודות דווקא מצביעות שזה הפוך. שעה שאתה נותן למישהו הבחנה וגם מרכז את האנרגיות שלו לדבר מוגדר, הם פחות מבזבזים את זמנם על דברים אחרים והם פחות נכנסים לתבנית של חולים. עכשיו אני חייב להגיד לכם שהעולם של הביטוח הוא עולם הרבה יותר ציני. חברות הביטוח זה לא מתוך זה שהם חרדים שבה הם ידרדרו את מצבם של חולי הפיברומיאלגיה, הם פשוט לא רוצים לשלם שום דבר. ואני לצערי הרב רואה דוגמאות, לא רוצה לשמע מתלהם כי אני לא טיפוס מתלהם, אבל אני נשבע לכם דוגמאות מחרידות על אנשים שבאמת הפכו לשבר כלי, ואיך שלוקחים, תראו, גם אני יכול לבחור מומחים שנדע מראש מה הם יכתבו. יש לי חבר טוב, עורך דין, שאמר לי, אתה יודע מה ההבדל בין בעלי המקצועות? אני אגיד לך, אם אתה שואל מתמטיקאי כמה זה אחד ועוד אחד, הוא יגיד לך זה שווה לשתיים. אתה שואל רואה חשבון כמה זה אחד ועוד אחד, הוא יגיד לך תן לי חצי שעה, אני חוזר לכם תשובה. אתה שואל עורך דין כמה זה אחד ועוד אחד, אז הוא יקום, יסגור את הדלת, יאטום את החלון ויגיד לו כמה אתה צריך שזה יהיה שווה. אוקיי? אז זה בדיוק העניין. החברות ביטוח, אני אפתיע את כולכם, לא רוצים לשלם פרמיות. מה זה מפתיע מישהו? זה חברות כלכליות. סליחה? עכשיו, הביטוח הלאומי, לצערי הרב, אני רוצה, את אומרת שהמערכת הרפואית לא רוצה, אני לא יודע, אני לא מתיימר לייצג את המערכת הרפואית כולה. אני יכול להגיד שאני חש שהביטוח הלאומי מחטיא את מטרתו מתוך פחד אמיתי. הוא מפחד שבמרכאות ישדדו את הקופה. עכשיו, הסוגיה הזו, נכון, אני לא אחראי לקופה של הביטוח הלאומי, אבל אני חייב לומר ש... אני רואה את השפעות היד החזקה גם איפה שלא צריך של הביטוח הלאומי. אני יכול לומר באותה נשימה שמי שהוא הרופא האחראי של הביטוח הלאומי, דוקטור ישי אוסטפלד, שהוא בתפקיד שלו כשנה וחצי, רוצה לעשות מאמצים כנים ואמיתים לטייב את המערכת. אנחנו בשיח ושיג איתו באמצעות עמותת אסף. אני מכיר את ישי שנים, הוא ממש ממש לא טיפוס שלילי, להפך. אז זה כן נוטה בי מידה מסוימת של... אופטימיות, למרות שאני ברור לי שלא הכל תלוי בו, אבל אני כן נוטה להיות קצת יותר אופטימי ממה שהייתי בעבר. כן, בבקשה. תראו, חברים, אני חוזר על השאלה, האם זה הגיוני שאם רופא שעוסק בתחום ימליץ על שיעור גבוה של נכות, האם רופא בביטוח הלאומי ימליץ שלא? אז אני אענה לך מדוגמה אחרת. רק אתמול נתקלתי במטופלת צעירה שאין פיברומיאלגיה. יש לה מחלה דלקתית ראומטולוגית קשה, שהיא הייתה מורה לחינוך גופנית והיא מושבתת עכשיו. אז בוועדה שלה של הביטוח הלאומי כמובן יושב מישהו שזה לא המקצוע שלו בכלל, הוא מחליט שעל סמך זה שהשקיעת דם שהראתה לו היה תקין, אז המחלה שלה לא פעילה. זה עיוולת. ואני חושב, התחושה האישית שלי, שרוח המפקד בביטוח הלאומי היא שונה, היא לא לרעת המטופלים. איך שהיא מחלחלת לשטח, לפעמים היא מקבלת אינטרפטציה שונה. אני יכול לספר לכם שסיפור מהחיים, אמרתי לכם שספר לכם סיפורים מהחיים. כשהייתי בצבא, פעם הייתי ראש ענף רפואה של חיל הרפואה. והיו הרבה תפקידים לראש ענף רפואה דאז. אחד מהתפקידים שלי הייתי אחראי על כל הקבילות של החיילים מול חיל הרפואה. ופעם קיבלתי קבילה מאוד מעניינת. אחד מהדמויות הבחירות בעולם של רפואת המשפחה, כשהוא עתה מדי בית, מדי מילואים, ובדק מטופל, חייל, עליו בו קשות, בצורה לא רציונלית. והחייל קבל על היחס, לא על התוצאות, על היחס הוא קבל. והנכ"ל הורה לי, לקרפר, שכמובן זה אני הייתי צריך לעשות את זה, להזמין את אותו רופא מאוד מאוד בכיר ולנזוף בו. ואני נזפתי בו ואמרתי לו, תשמע, זה הרבה פעמים מה שקורה לאנשים בתפקידים האלה, שהם חושבים שהם הופכים להיות...
הקופה של המדינה, המצפון של המדינה, שהם שומרי הסף, והם לוקחים את זה רחוק מדי. לכן, מהיכרותי את ישי, אני חושב שזה, התובנות האלה משתנות. אני ראיתי סטטיסטיקה של תגמולי ביטוח לאומי לחולי פיברומיאלגיה, חלק גדול מהאנשים מקבלים יותר ויותר אחוזים עם השנים. נכון, הם צריכים להיות מטורטרים בין עורכי דין ובין חוות דעת לדעבוני. אני מקווה, ואני די סמוך ובטוח, שאיך אומרים, אם זה לא ילך יפה, זה ילך עם עוד בגץ דרך עמותת אסף. אני חושב שזה, אני מקווה שלא נגיע לזה, אבל אם זה לא ילך יפה, כנראה שנגיע. ניתן לחבר'ה למעלה כאן. כן, בבקשה. כן. טוב, יש המון פרוטוקולים בכלל בעולם הרפואי. יש יותר פרוטוקולים מספרים, ופעם השתתפתי בכנס פסיכיאטריה, בגלל אשתי היקרה, שהנושא היה guidelines, קווים מנחים לטיפול. ואז שאלו, מי עובד לפי קווים מנחים? רק אחד מתוך קהל של 100. אבל הוא זה היה 100 עורכי דין שבונים תביעה משפטית, אז 100% היו מרימים את היד. והבעיה עם קווים מנחים שהם מגבילים את החשיבה החופשית. אתה יכול ללמד לאורם, להטיף, ואני חושב שהם עוזרים. אנחנו כתבנו קווים מנחים לטיפול בפיברומיאלגיה. אנחנו אפילו הצענו להסתדרות הרפואית לפרוס חסות, והם שמחו לפרוס חסות. לא רק שהם פרסו חסות, זה נמצא עד היום באתר של ההסתדרות הרפואית הישראלית, וגם עשו משהו שבדרך כלל לא עושים, הם נדבו כסף כדי להדפיס אותם, פסנו כמה אלפי עותקים. אז התשובה היא כן, בהחלט יש את הגיידליינס. כמה שאלות יש לנו, צריך לחתוך פה? שאלה מרחוק, אז אולי שאלה אחת מרחוק, פרופסור גלזרמן, ונחתוך, בסדר? זה העניין של שידור חי. כן, בבקשה. תראו, תשישות זה בכלל תסמין שמופיע במחלות כרוניות שונות, ואני אגלה לכם משהו שידוע היטב, אין לנו טיפולים טובים. כנראה שככל שנטפל במחלה היסודית טוב יותר, התשישות תפחת. אנחנו מכירים תשישות ממצבים אונקולוגיים, ממצבים ראומטולוגיים, ממצבים זיהומיים שונים. אני אישית מאמין שאין chronic fatigue syndrome ופיברומיאלג'ה, אני חושב שזה אותו דבר. אגב, הדיווחים השונים מצביעים על 90% חפיפה. אז אני חושב שהפתרון הוא א', להקפיד על פעילות גופנית. פעילות גופנית, אם יש מסר שאני רוצה להעביר, פעילות גופנית זה אלמנט קריטי בטיפול. אז בהחלט צריך להקפיד על פעילות גופנית. אם תרופה עוזרת, נא להשתמש בתרופה, ולקוות לטוב. חברים יקרים, תודה רבה על ההזדמנות. תודה.